ברוך השם, הידברות באמת מכל הלב עזרו ונתנו בשפע שהילדים לקחו מה שהם אוהבים, כל כך התלהבו והכל בזכות הידברות איך שהם מחייכים אליהם. תן לי תלושים. זה מה ש... כאילו, זה מה שעושה לי את השבת. תסכו למצוות, תודה רבה, ישר כוח, תקים יביאו לכם. ראיתם? במבה וצ'יפס ו... אם לא ההידברות מביאים לי, תביאים כל כמה זמן, כאילו. לא יודעת איך הייתי סוגרת החודש. תודה רבה, ישר כוח. תודה רבה. אני, כמי שאני מלווה את הילדים שבאים לכאן הבית חם אחרי הלימודים שלהם, ועוזר להם בשיעורי הבית, ונותן להם גם כן ארוחה חמה, כשהם אוכלים אוכל מבושל, שהם ממש ממש נהנים ממנו, מרוצים, ולומדים הרבה יותר טוב, וזה ממש עזרה ושיפור מאוד גדול בשבילם. יש שיפור בלימודים. מאוד. משפחות רבות נמצאות במצב שנזקקות לסיוע ועזרה של צרכיהם הבסיסיים. ארגון הידברות מסייע לאלפי משפחות במזון, ביגוד ותנאי מחיה, על מנת לשפר את איכות חייהם. בזכותכם יש לילדים הנזקקים בית חם לחזור אליו וליווי שמסייע להם בתמיכה אישית ולימודית.